עכשיו יש זיכיון בסלון שעוסק בתשעת הימים, כמובן, וזה קורה ב-300 סלונים שונים ברחבי הארץ. לא סתם סלונים, חרדים. ואופירה עזריאלי היא מרצה בפרויקט הזה. שלום, אופירה. שלום, בוקר טוב. על מה אנחנו מדברים בעצם? אנחנו יודעים מה זה זיכיון בסלון שואה, מה זה זיכיון בסלון תשעת הימים? זיכרון בסלון הרי כבר 10 שנים פועל, אבל אף פעם הוא לא נגע באוכלוסייה החרדית. Mm-hmm. האוכלוסייה החרדית בלוח השנה שלהם לא קיים בכלל יום הזיכרון בניסן, כשאנחנו מציינים mm-hmm. אותו. ולכן בזיכרון בסלון חשבו והבריק להם הרעיון, שבתשעת הימים, כאשר החרדים מבקים את הערסו של בית המקדש, יחד עם זה נדבר על חורבן בית אחר, mm-hmm. חורבן הבתים בשואה. ובפעם הראשונה הם עכשיו התחילו גם במגזר החרדי לעשות את הזיכרון בסלון, והיה לי הכבוד להתארח, כמו שרואים עכשיו בסרט, בבית בכפר חב"ד, והגיעו לשם נשים חרדיות בלבד, כמו שאתם רואים בתמונה, ודיברו איתם על מסכת תשעה באב שלהם, ואז אני עליתי לדבר על חורבן בית אחר. אופירה, זאת פעם ראשונה בעצם שהקהל הזה, ספציפית הקהל של הנשים החרדיות, נחשף לסיפורים האלה שכולנו מכירים מזיכרון בסלון כבר עשור, כמו שאת אומרת? יכול להיות שכן, כי הם ממש לא מציינים את זה ביום-יום, למרות שיש אצלם באוכלוסייה גם אנשים שעברו את השואה. גם כשאני הייתי שם, אני שאלתי, יש כאן מישהו שהוא דור שני לשואה? ו3-4 נשים הצביעו. זאת אומרת שיש להם משפחות כאלה, אבל לא ציינו, לא דיברו על זה יותר מדי, בטח לא באזור יום השואה שלנו, ולכן עכשיו פתאום, כשזיכרון בסלון בא עם היוזמה הנפלאה הזאת, פתאום הם ממש שיתפו פעולה. אחרי שאני סיימתי להרצות, הם ממש ישבו איתי, היה שיח, דיברנו על הנושא, כל אחת פתאום סיפרה על זה משהו מהבית, או משהו שקשור אליה לשואה. אז איך באמת, אופירה, אז איך שונה זיכרון בסלון הרגיל מהסלון החילוני או הדתי, לזיכרון בסלון כזה של אוכלוסייה חרדית? אז זהו, אני את זיכרון בסלון עושה 10 שנים כבר, וכמובן בסלונים חילוניים. הנה, בתמונה אתם רואים את אמא שלי. אמא שלי הייתה תאומה זהה באושוויץ, והיא שרדה את אותו דוקטור מנגלה. אז בסלונים רגילים, אני מגיעה ויש שם אנשים מבוגרים, ואנשים צעירים, וילדים, ויושבים ישיבה מזרחית על השטיח, והבית מלא אנשים, ופתאום באתי לסלון חרדי, שזה משהו אחר לגמרי. ישבו שם נשים סביב שולחן, קודם כל הם אכלו את הדג מלוח הטוב שלהם, וכל מיני מטעמים, אחר כך אחת מהן נתנה מסכת שדיברה על החודש אב שלהם, על תשעה באב, על המשמעות, ורק אחר כך הם הגיעו לדבר איתי. אז אני נתתי את אותה הרצאה שאני נותנת בכל מקום, כי לי יש הרצאה שנקראת אני דור שני, כעת תורי לספר, כן. שאותה אני מעבירה כל השנה, לא רק ביום השואה. אוקיי. ואחר כך הם פשוט השתלבו איתי. יאללה, תודה, כל הכבוד לכם, באמת, אופירה, כל הכבוד על הרחבת אני רק רוצה להגיד שאני נורא שמחה שפתאום על השואה אפשר לדבר לא רק ביום השואה, אלא גם בעשרה בטבת וגם לקראת תשעה באב וגם ביום השואה הבינלאומי, כי האג'נדה שלי להוביל שכל השנה ידברו על השואה, כי זה נושא מאוד חשוב. אורייט, תודה רבה, אופירה. חייבים לזכור מה שהיה. בהצלחה עם הפרויקט המאוד חשוב הזה. תודה רבה, להתראות.